אבל עדיין הם קטנים, הם קטנים ביער, בן אומר עדיין הם קטנים ביער, ולא היה להם מה לאכול, והם צעקו ובכו. ובתוך כך, בא אצלהם קפצן אחד עם עסקים שלו, שנושא בהם לחם, התחילו אלו הבנים להתקרב אליו ולהיות כרוכים אחריו. ונתן להם לחם לאכול ואכלו. ושאל אותם, מאיכן באתם? אמרו לו, אין לנו יודעים. ואז ביקשו ממנו שיקח אותם. אמר להם, את זה איני רוצה שתלכו עימי. איזה מין דבר זה? ילדים קטנים. אתה יכול לקחת אותם. אתה, יש לך לחם לאכול, אתה נותן להם לחם, אתה דואג להם, גם הוא מברך אותם שיסכו להיות זקנים כמותו. אבל מי משאיר ילדים קטנים ביער? איזה מין דבר זה? זה קשה מאוד. אבל כמו שאנחנו יודעים, ודאי שרבנו מרמז פה על נקודה מאוד מאוד עמוקה. דבר ראשון, אנחנו צריכים לדעת על מה מרמז עניין הקפצן. אז זה כבר, דיברנו על זה, וזה כל מי שפירש את הליקוטים, את הסיפורים העשיות, כולם אומרים שוודאי שהקפצנים מרמזים על צדיקים מאוד מאוד גדולים, אלה הצדיקים שעוסקים, כל קפצן זה בחינות, זה מרמז על בחינות של הצדיקים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל. ורבנו מספר לנו שיש שתי בחינות כלליות שהצדיק עוזר לעם ישראל. דבר ראשון, הבן והבת ביער. זה הבחינה אחת. הצדיק בא, נותן לחם, מברך אותם, אבל לא רוצה לקחת אותם. משאיר אותם ביער. לאחר מכן, אנחנו נפגוש עוד פעם את הקפצנים, וזה יהיה עניין אחר לגמרי. זה פגישה אחרת לגמרי. הקפצנים יגלו דברים גדולים מאוד. אבל פה רואים, פה לומדים דבר, רבנו מרמז לנו פה לנקודה מאוד מאוד עמוקה. הלחם שהוא נותן להם לאכול, זה דעת. מדוע הלחם זה דעת? הגמרא אומרת שהתינוק לא קורא אבא ואמא עד שלא אוכל כזית דגן. כדי שהתינוק יוכל להגיד אבא ואמא הוא צריך לאכול כזית דגן. כוונה פרוסת לחם, שלושת רבעי פרוסת לחם. עד שהתינוק לא אוכל פרוסת לחם, הוא לא יודע לקרוא אבא ואמא. זה המילים הראשונות שהתינוק לומד, זה אבא ואמא. מה זה אבא ואמא? אבא ואמא בקבלה זה חוכמה ובינה. זה המוחין, זה השכל. לכן, הדבר הראשון, אז שהתינוק אומר שהוא בא לעולם, הוא אוכל לחם, בלחם יש את האור של החוכמה והבינה, לכן זה מתחיל להתגלות בתוך התינוק, ואז הוא מקבל את כוח הדיבור. כי כוח הדיבור זה נובע מכוח השכל. ואז מיד שהוא מקבל את הכוח של השכל, אז התינוק יודע את האמת לאמיתה. שמה האמת לאמיתה? אני חייב, כל ימי חייב לצעוק אבא ואמא. שהחוכמה והבינה יתגלו אליי. שהקדוש ברוך הוא יגלה לי את חוכמת התורה. לכן יש הורים שהם מאוד מקפידים על הילדים שלהם, שקמים באמצע הלילה וצועקים אבא ואמא. אני צריך לדעת שכל התינוקות שקמים באמצע הלילה וצועקים אבא ואמא, זה נשמות של צדיקים מאוד גדולים. זה כבר מרמז על תיקון חצות, והם קמים בחצות. זה בדיוק תיקון רחל ותיקון לאה. הם צועקים אבא אמא, החוכמה והבינה, הם רוצים שיתגלה אליהם. לכן ההורים צריכים לא לחוס ולהקפיד על הילדים שלהם. עד רבה, לבוא לתינוק, לשים לו מוצץ בפה, ולהתחיל לצעוק יחד איתו, אבא אמא. גם אנחנו צריכים לצעוק אבא אמא. זה רחל ולאה. זה תיקון רחל, תיקון לאה. נשמות צועקות בגלות, שהם רוצים שהחוכמה והבינה יתגלו אליהם, שהדעת האמיתית יתגלה אליהם. אז זה הלחם, הלחם שהקפצן נתן להם. כי כתוב, שבכלליות עניין החוכמה באדם מחולק לשלוש חלקים, שזה נקראים חוכמה, בינה ודעת. זה צריך להבין למה, אבל יש בזה שלוש בחינות. ובכל אחד מהחוכמה, בינה ודעת מאיר שם הוויה אחת, י' ק' ו' ק'. שהגימטריה של שם הוויה זה 26. אז החוכמה, בינה ודעת זה 26 כפול 3, כי 3 שם הוויה יש בזה. זה יוצא 78, בדיוק הגימטריה הלחם. לכן הלחם מרמז על עניין החוכמה. החוכמה. לכן הקפצן זה הצדיק, הילדים קטנים, אז זה אנחנו. אנחנו עבודים ביער. עבודים, אמרנו, היער זה הפרדינים, אנחנו מצומצמים, אנחנו קטנים בדת, אנחנו צועקים ובוכים לשם. אז הקדוש ברוך הוא שולח את הצדיק שיעזור לנו ביער. ואז הצדיק מאיר לנו, וההערה הזאת שהוא נותן לנו, מתחיל לתת לנו אור, הוא נותן לנו קצת דעת, זה הסוד של הקפצן שנותן לחם לילדים הקטנים. זה הלחם שהוא נותן לילדים הקטנים. אבל זה לא מובן. אם זה הקפצן מרמז על העניין של הצדיק, והבן והבת זה מרמז עלינו, על נשמות ישראל, אז עד רבה, אנחנו רוצים ללכת איתך.
אדם נסע לאומן, אמר תיקון הכללי, נתן פרוטה לצדקה, קיבל קצת אור, התחיל להרגיש, שמע קצת שיעורים, חברים, חזקו אותו בעניין של רבנו, ברוך השם, אז הוא אומר, טוב, זה אני רוצה להיות עם רבנו, זה, אני, זה האמת, קיבלתי פה אור נפלא, אני רואה שזה האמת, ושבועיים הוא מסתובב, הוא ממש, כמו שאומרים, הוא בעננים, הוא אומר, אני גיליתי את האמת, אני רק רוצה להיות באמת הזאת. מה קורה אחרי שבועיים? פתאום הקפצן, הצדיק אומר, את זה אני אל תבוא איתי, לא רוצה, תשאר פה בקטנות שלך, תשאר בצמצומים שלך, תשאר ביער שלך. ואז זה מעורר פליאה, למה הוא לא לוקח אותנו איתו? הנה, גילינו את האמת, קיבלנו כזה אור, כזה נועם, אז מה, כשאדם מקבל ניצוץ של האור של הצדיק בתוכנו, אמרנו, זה הנשמה האלוקית מתחילה להעיר, זה גן עדן, אז אנחנו מוכנים לעשות הכל, רק תן לנו להיכנס לגן עדן הזה. אתם יודעים מה הצדיק פתאום עושה? לא, את זה איני רוצה שתלכו עם לי. מה הוא עושה? משאיר אותנו ביער. הוא משאיר אותנו בקטנות שלנו, בצמצומים, בכל מה שעובר אלינו. פה מתעוררת שאלה, למה? הרי הם אומרים לא, תיקח אותנו איתך. זה אנחנו אומרים לצדיק, תביא אותנו למקום, שנעבוד את הקדוש ברוך הוא, כמו שאתה יכול להעיר בנו. אבל רבנו אומר, והצדיק אומר, את זה איני רוצה שתלכו עם לי. וזו שאלה גדולה מאוד, מדוע? אומר הזוהר הקדוש, יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. נכון, הצדיק יכול להעיר לנו אור גדול, ולהביא אותנו בעולם הזה להיות בגן עדן, להרגיש נועם, אנחנו לא נכעס על אף אחד, אנחנו לא נקפיד על אף אחד, הצדיק מאיר בנו, אדם הוא הכי סובלן, הכי סלחן, אבל זה לא האמת. מדוע זה לא האמת? כי הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם הזה, הוא שלח אותנו שנרד למצבי הקטנות. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נתמודד עם הכעס ועם ההקפדה ועם המידות הלא טובות שלנו. אם הצדיק מעלה אותנו, הכל, זה נפלא מאוד להיות שם, אבל אין עבודה. לכן הצדיק בעצמו נותן לנו קצת להרגיש את האור, נותן לנו להרגיש את הנועם, נותן לנו להבין לאן בן אדם יכול להגיע, ואחרי זה הוא אומר, עכשיו לך הביתה. עזוב אותי, לך. זה כאן רבנו היה אומר לרבי נתן, רבי נתן, אשתו של רבי נתן, לא רצתה ללכת לגור בברסלב, היא גם לא הבינה מה זה, לא יודעת, יש פה איזה צדיק חדש, אף אחד לא מכיר אותו, לא, שכל היום שולח את הבעל שלי להתבודדויות, הוא ביטל אותו כבר מהעולם הזה. אז היא בהתחלה חלקה מאוד על רבנו. עברו, רבי נתן לא ביטר והתפלל הרבה על זה, עד שהוא הצליח לשכנע את אשתו שהיא הייתה מוכנה לבוא לגור איתו בברסלב, בית ליד רבנו. רבי נתן אמר, זהו, זה הגן עדן שלי. הוא חזר בשמחה לרבנו. אמר, רבנו, בכאלה אורות, אמר לרבנו, רבנו, האישה מוכנה לבוא לגור לידך. רבנו אמר, לא, אשתך מוכנה, אני לא מוכן. אתה נשאר שם, אתה נשאר בנימירוב, כבר היה גר במקום אחר. אז רבי נתן היה לו פליאה גדולה מאוד על הדבר הזה. אחר כך הוא כתב, רבי נתן, אחר כך הוא הבין. רבנו רצה שרבי נתן יישאר עם הביזיונות שהוא קבל, עם הרדיפות, עם הצמצומים, עם המלחמות. מדוע? מדוע רבנו? רבי נתן היה, כל פעם שהוא מגיע לרבנו, היה מרגיש שהוא בגן עדן. אבל רבנו לא רצה שהוא ירגיש שהוא בגן עדן. תבוא, תעשה ביקור, תלמד מה זה גן עדן, תבין לאן אפשר להגיע, אחר כך תחזור אל היער. לך ליער, לכל המלחמות. לך לביזיונות ולצמצומים ולקטנויות. מדוע? אומר הזוהר הקדוש, שרק במצבים האלה, בהתמודדויות האלה, בתוך הקטנות הזאת, רק שם האדם באמת יכול לתקן את המידות שלו. אם האדם ייכנס עכשיו לגן עדן, אם עכשיו האדם ירגיש אורות כל הזמן, זה נפלא, זה הדבר הכי נעים בעולם, אבל האדם לא עובד על המידות שלו. דווקא בקטנות, דווקא בהתמודדות היומיומית, שם, והרבה פעמים האדם מרגיש כזאת מרירות, כזה צער במקום שבו הוא נמצא. השבוע שאלו אותי כבר כמה וכמה אנשים, אמרו לי, תראה, אני לא יודע מה הולך, אני מרגיש כל היום רק, כאילו אני במרירות עצומה, כל הזמן רק מאכילים אותי לענם, דבר מר. אז אמרתי להם בשם רבנו ורבי נתן, זה עצמו התיקון. התיקון של האדם זה שאדם יסכים להיות ביער, להיות בצמצום, להיות בקטנות, לא למרוד בקדוש ברוך הוא מתוך המקום הזה. להבין שהצמצום והקטנות זה עצמו עבודת השם הכי גבוהה. מה עבודת השם בזה? לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא, את האמונה, את מה שאנחנו יכולים לעשות בתוך הקטנות הזאת. שאדם
שאדם למשל מבזים אותו, שאדם עובר עליו כל מיני צער ואיסורים בכל מיני בחינות, ובמקום הזה הוא לא עוזב את האמונה, הוא לא עוזב את הקדוש ברוך הוא, מה שהוא יכול הוא מקיים הלכה למעשה, משתדל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, משתדל להתבודד וכן הלאה, זה עצמו, זה המציאות הזאת, היא עצם התיקון, זה התיקון הכי גדול, שאדם נמצא בחושך ומתוך החושך הוא עובד את הקדוש ברוך הוא, לא משנה כמה, כל אחד לפי יכולתו, אבל הוא אומר אני אעשה כל מה שאני יכול, מרבה, אחד מעט, אחד המרבה, אחד הממית, מה שאני יכול אני אעשה, אבל אני לא עוזב את הקדוש ברוך הוא. אז בסדר, אז עדיין אני כועס, עדיין אני לא שומר את העיניים, מבזים אותי, אז אני משתדל, אני רץ אחרי בן אדם להרביץ לו, כי זה עדיין המקום שלי. אבל גם מהמקום הזה אני עובד את הקדוש ברוך הוא. כתוב הרבה בספרים שזה ממש העבודה בפנימיות ובלב של המידות. כדי לתקן את המידות, כדי לתקן להשריש, להוציא מתוכנו את כל המידות הרעות, צריך לדעת כלל גדול, אי אפשר לתקן את זה, רק על ידי זה שעבר לנו אין ספור עליות וירידות. כי אמנם ירידה זה לא דבר נעים. ברוך השם, כל אדם יהודי שיש לו קצת הוא מרגיש את הקדושה, הוא לא רוצה לרדת, הוא רוצה לעלות. אבל ברגע שאדם יהודי יורד, והוא יורד, ובתוך הירידה הזאת הוא מרגיש צער ומרירות, למה אני יורד? הנה אני ראיתי, אתמול הייתי, ביקרתי בארמון של המלך, הרגשתי מה זה קרבה לקדוש ברוך הוא. והיום אני מרגיש שבא מישהו, בא, שומר שם, יש שם איזה שומרים בריונים, זרקו אותי לתוך ביצות, אני מסתובב בתוך, לא יודע איפה אני מסתובב. והאדם מרגיש צער, אז כתוב הרבה איזה בספרים, זה עוקר ומשריש את הרע מתוך האדם, זה מה שמוציא את השורשים של הרע בתוך נפש האדם. עד כשאדם מקורב לרבנו, רבנו רוצה לתקן אותנו כל כך עד השלמות, לכן הוא לא ייתן לאדם להיות צדיק גדול מיד, אלא הוא יעביר אותו עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, וכל פעם האדם יראה שהוא יורד פתאום לצמצומים ולקטנויות, הוא כועס, הוא מקפיד, הוא פתאום יתעורר אצלו תאווה, הוא לא יודע כבר מה עובר איתו ולמה זה קורה. אבל אז כל פעם שאדם יורד אל המקום הזה והוא מרגיש את התאווה המתגברת בו, את המידה, את הצער, ומשם הוא מצטער שהוא נמצא במקום הזה, צריך לדעת, עצם הצער, עצם המרירות שאדם מרגיש, זה עוקר את הרע, זה עוקר את השורשים של הרע, השורשים הפנימיים של הרע, מה שאף אחד מאיתנו לא יודע. ויש כלל, יש כלל. אם אדם מקורב לרבנו, ובפרט הוא נוסע בראש השנה לרבנו, שידע, רבנו לא יוותר לו. מי שרוצה חיים יותר קלים, שלא ייסע לרבנו. להגיד, הרי לי, הייתי בקושר עד עכשיו, אני לפני קצת יותר משנה, מישהו נסע לפעם ראשונה לרבנו, ברוך השם, אדם שומר תורה מצוות, יש לו סדרי לימוד, הכל מסודר אצלו. הוא נסע והוא אמר לי, תשמע, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אמר לי, אתה יודע, הוא מסביר לי, בנדרים, כשמתירים נדר לאדם, זה לא מתירים לאדם את הנדר מכאן ואילך. זה מפקים את הנדר מעיקרה, כאילו הוא לא נדר. זה נקרא התרת נדרים, מפקים אותו. הוא אמר לי, תשמע, אפשר להפקיע את עניין הנסיעה לאומן מעיקרה, כאילו לא נסעתי? זה לא שמעתי אף פעם כזה דבר. אז אמרתי לו, למה? למה אתה רוצה להפקיע את זה מעיקרה? הוא אומר, תשמע, אני הייתי אדם נורמלי. עד שנסעתי, היה לי סדרים נורמליים. הכל היה אצלי בסדר. אמרו לי, תשמע, אתה יכול לקבל תיקון יותר גבוה. רבנו יתקן אותך, יביא אותך לחיי עולם הבא, הכל יהיה... אמרתי, שמע, אני תמים, אני יהודי מאמין. אמרו לי, אני מאמין בצדיקים. נסעתי. מאותו רגע שנסעתי, היה לי איזה שבוע, שבועיים שלו, לא הבנתי בדיוק מה קורה. חזרתי לארץ, אני לא מרגיש תיקון הכללי, אני מרגיש קלקול הכללי. כל תהפוכות העולם עוברים עליי. אומר, פתאום מתגברים אצלי כל מיני שיגונות, ותאוות, וצמצומים, וכאלה קשיים. אומר, אף פעם לא ידעתי שיש כאלה בכלל דברים. אני התבוננתי בזה, אמרתי, אולי אפשר לעשות כזה דבר, להפקיע את כל העניין הנסיעה, תחזירו אותי בכלל למצב כמו שהיה לפני הנסיעה, תנו לי לחיות בשקט, תעזבו אותי מהדבר הזה. מדוע זה באמת כך? מדוע? מכיוון שיש בתוך הפנימיות שלנו, אנחנו לא יודעים את זה, יש לא רע, השורשים, שורשים של המידות הרעות, שורשים של גאווה, של כעס והקפדה. אדם שבא לרבנו ומבקש את התיקון השלם שלו, אז רבנו לא מלטף,
רבנו מנתח. רבנו מנתח ועושה ניתוחים, ואם צריך עושה ניתוח לב. הוא מוציא את כל הרע מהאדם. ועד שהוא לא יוציא את כל הרע מהאדם, אז הוא גם, ברוך השם, תודה לשם, הוא גם לא יעזוב אותנו עד אז. זה יהיה עוד פעם ועוד בירור. ולכן האדם צריך, כדי שאדם, לעקור את השורשים הפנימיים של היצרה שבתוכנו, אומר, זה כתוב הרבה בספרים. כשאדם נופל באיזושהי נפילה, הוא יורד לאיזשהו מקום, הוא בצער, הוא בצמצום, והוא זוכה, הוא במרירות גדולה, אבל הוא זוכה משם לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא, את האמונה, והוא עושה מה שביכולתו, זה, על ידי זה, נעקרים עוד ועוד הנקודות הפנימיות, השורשים הפנימיים של הרע. לכן רבנו יודע שלטובתנו הנצחית זה שנשאר ביער. לכן הקבצן אומר להם, את זה איני רוצה שתלכו עימי. אני רוצה שאתם תישארו פה במלחמות שלכם, בהתמודדויות שלכם. וצריך לדעת שבאמת לעמיתה, זה זכות מאוד גדולה שרבנו מוליך אותנו בדרך הזאת. כי אם אדם לא הולך בדרך הזאת, אדם יכול להגיע למדרגות רוחניות מאוד מאוד גבוהות, אבל הוא לא זכה להיות מחובר עם הצדיק. הוא לא זכה ללכת בדרך הזאת. ואתה רואה עכשיו אדם גדול באמת, באמת הוא אדם גדול, קדוש, קדוש עליון, אבל לא הלך בדרך הזאת, ברגע אחד האדם הזה יכול ליפול לשאול תחתיות. ועדיין אי אפשר לדעת, עדיין אי אפשר לדעת באמת באיזה דרך הוא הולך.